אנחנו נמצאים בחלק הדרומי של למייר צ'נל, אחד המקומות היפים ביותר באנטארקטיקה. אתם יכולים לראות את הערים המדהימים. מעבר להם נמצאת התעלה, אותה חצינו אתמול והגענו פה קרוב. אנחנו נמצאים עכשיו במפרצון קטן, כמו שאתם יכולים לראות, חלקו מכוסה בקרח חדש, מה שנקרא פאסט אייס. ננסה לשבור את הקרח מבלי לשבור את המצלמה. כפי שאפשר לראות פה את הקרח הנשבר על ידי חרטום הקייק. אנחנו מתקרבים למושבה של פינגווינים שמצא לה פה מסתור על סלע. נראה אם יש כינון. כן, אני רואה, כבר אני יכול לראות פינגווינית מקננת, איך נתקרב אליה, לא נביל אותה. שימו לב, היא מקננת. Reverse.